אין זונה, הוא הולך לסיים אותנו. רוצים לתפוס אותנו חזק, אה? בואנה, איך הם רואים? תסעו אותנו ברוטיישן, בואו נזו שמאלה. איפה הוא יורד? קחו שמאלה, קחו שמאלה אם אתם... שמתי עליו, שמתי קלאסטר, שמתי קלאסטר. Bounty target has been marked. End them. Well, Adi. Large caliber here. Barak. Datcha. If for fun. All in the team. Wiped out. Did it, operatives. The bounty target is down.